הרבה אנשים רואים שיצאנו לתאילנד, למסע, והם שואלים אותנו שאלות, והיו רוצים לשמוע קצת יותר, נכון? כן. אז רק שאלת למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים? מה זה מאפשר, אם בכלל? איך הולך לנו, איזה קשיים אנחנו נתקלים, איך אנחנו עוברים את הקשיים האלה, האם המהלך הזה מתאים לכל אחד, האם אם אני אצא, אני אוכל להסתדר, כאילו, אם זה מתאים למשפחה שלי, איך הילדים, כאילו, כי זה מהלך. כן. ואולי הפודקאסט הזה ייתן כמה תשובות לאנשים ששוקלים בסופו של דבר לעשות איזשהו מהלך כזה דומה לשלנו, לעבור לתאילנד או לעבור למדינה אחרת, ולראות אם זה אפשרי בשבילם. וגם אם לא, אני חושבת שבאמת האתגרים שאנחנו עוברים כאן ברילוקיישן הם אתגרים שעוברים אותם בכל מקום. נכון. אז זה כאילו לא בהכרח רק למי שרוצה לעשות רילוקיישן. כאילו, אתה מבין? זה גם באמת איפשהו לפתוח את הסלון שלנו, אני קוראת לזה, ולאפשר לאנשים באמת לגלות שהם לא לבד נכון. בסירה. נכון. אני אגב לא קורא לזה רילוקיישן כל כך, אני קורא לזה מסע. כי רילוקיישן זה לבוא להגיד, אני עכשיו, וככה זה נתפס אצלי, כן? אני עכשיו 5 שנים עוזב את ישראל, עובר לארצות הברית, או ונותן פה, לנצח. כן, זה כאילו מין משהו סופי כזה, זה כאילו מין משהו של אני עם ישראל סיימתי. בסדר? אז זה המקום שלנו, אגב, לבוא ולהגיד איך אנחנו רואים את הרילוקיישן הזה, באיזה עיניים, מה הפרשנות שיש לנו לדבר, נכון, אז אני מאמין שזה כאילו הרבה מתחיל מטרמינולוגיה. אז הטרמינולוגיה שבחרנו ביחד זה לא רילוקיישן, אלא מסע. גם זה מה שאמרנו לאנשים. אז כאילו מסע טומן בחובו כאילו קונוטציה אחרת. אוקיי, אז זהו, אז בא לי שנדבר על זה. יאללה. קודם כל, בוא רגע נלך אחורה. כן. איך זה קרה? איך הגענו להחלטה לעשות מעבר מישראל לתאילנד, נקרא לזה ככה בפשטות. את זוכרת שהיינו באיזה, לא זוכר איפה זה היה, בריכה או משהו, או בים, איפה זה היה? ואז אמרתי לך, לא יהיה מגניב לעשות איזה מסע משפחתי בהודו מתישהו? וואו, זה היה מזמן. זה היה לפני כמה שנים. ואז כזה, בי תמיד הייתה את הכמיהה, כאילו, בגלל שגרתי כבר בחו"ל, וגרתי גם בארצות הברית, גם בדנמרק, אני מת על זה. אז כאילו אמרתי, וואלה, איזה מגניב זה יהיה, אם לא, אני לא אעשה את זה לבד, אלא אני אעשה את זה כמשפחה, ואיזה מסע מעניין זה יהיה לי, לך ולילדים. זה התחיל בי, בוא נעשה את זה לכמה חודשים כזה. כן, הודו. 3 חודשים או משהו כן. כזה, או חודש אפילו. ואצלך זה היה רחוק ממך, שנות אור. לא ראית אותך עושה את זה. נכון, אבל באותה תקופה דווקא כן נפתח לי הדבר הזה של חודש. כאילו אמרתי, חודש אני עוד סבבה, וואלה, מסקרן כן. אותי. מסקרן אותי הודו, זה התחיל מזה שרציתי לחקור את התרבות הפשוטה, כאילו, המחוברת לטבע, הזאת שלא מנוהלת מכסף ורכוש כן. וכזה, כאילו שם זה התחיל כזה לקרוץ לי. ואז, אצלי זה אגב בא מהחוש הרפתקנות הזה שאני מאוד מאוד אוהב, את הלא נודע, להסתדר במדינה אחרת, ואולי יש אנשים שהזדהו דווקא עם המקום הזה, כי אני לא יודע, כל אחד מגיע מסיבה אחרת, יש גם כאלה שמגיעים מלברוח. נכון, אז זה מעניין אגב שנביא גם כל אחד את הראייה שלו לדבר. כן, לגמרי. עכשיו, כל אחד שמאזין פה, יש לו סיבה אחרת למה הוא אולי שוקל מעבר כזה, כאילו מסע כזה. נכון, אבל אני אומרת כאילו גם, זה בסדר גם שכל אחד מאיתנו בא ממקום אחר, ורואה את הדברים אחרת, וזה מעניין לראות את הקולות האלה, ואת איך שהקולות שלנו נפגשו אחד עם השני, כאילו נכון. בסוף. אז תתחיל רגע אתה באמת, כאילו מה היה המניע שלך לרילוקיישן, ובכלל כאילו, אוקיי. אז מעל הכל, אני מת על הרעיון הזה של מתחילים משהו חדש. במקום חדש, בתרבות חדשה, מין איזשהו הרפתקה. כאילו, אני מת על הרפתקה. עשיתי את זה לבד, ממש נהניתי מזה, עפתי על זה, ולעשות את זה כמשפחה, זה הרפתקה אפילו עוד יותר גדולה. מה חשבת שתאפשר לנו ההרפתקה הזאת? חוויות חדשות, התרחבות נורא גדולה, התפתחות מסוימת של כל אחד בנפרד, וגם שלנו כמשפחה.
ואמונה מאוד מאוד חזקה שאנחנו נסתדר, כאילו. כי אני יודע להסתדר במקומות כאלה, אז אני די בטוח שגם את תסתדרי, וירין יסתדר, אז עוד לא היה זיו. ו... ולמה לא? כאילו, למה לא? למה לא לגרום לדבר כזה לקרות? כאילו, מה... עוד חוויה לחיים, כזה מאוד עוצמתית ומאוד חזקה ומאוד גדולה. זה פן אחד. הפן השני, שהוא אולי, הרעיון התחיל לפני המלחמה, לדעתי. ובזמן המלחמה נוסף עוד רובד כזה שהתחיל להתגנב אצלי, של וואלה נמאס לי מהמדינה, סוג של זה, כאילו המצב פה מבאס, המלחמה, תוסיפי לזה את החרדת קיום שיש לי מכל הפיגועים ודברים שיכולים לקרות כל רגע, וטילים האיראנים, שזה ממש חרדה שפגשה אותי, אז חיפשתי גם כאילו את המקום של לברוח רגע מכל הטרלול שקורה בישראל, ללכת לאיזשהו נווה מדבר רחוק מישראל, ששם שנייה יהיה לי שקט מכל הטירוף הזה. אז כאילו היה גם את המימד הזה. אז זה גם לברוח מאיזשהו כאב פוטנציאלי, וגם להימשך לאיזשהו עונג מסוים של הרפתקה, תאילנד, חופים, קוקוסים, לגרום לעצמי לראות שאני יכול לעבוד מרחוק ולקיים עסק שהוא מרחוק, וכאילו לעבוד עם הלפטופ והקוקו לוקו על הים, כאילו כזה. זה היה המניעים שלי. זה עוד לפני שהכרת את הקוקולוקו. כן. ולא יודע, דמיינתי, היה לי תמונה כזאת שלי יושב עם לפטופ על הים, באיזה בית קפה, וכאילו עובד ככה, וכאילו אני עובד, ומסך כאילו על השולחן, ומאחורי המסך אני פשוט מציץ כל פעם לים, או... אוקיי, אז זה כאילו, אתה אומר, זה מה שהניע אותך, שהביא אותך בכלל לחשוב על זה כאופציה. כן. אוקיי. ביניהם כל מה שנתתי עכשיו. כן. אוקיי, ואז כאילו, איך זה קיבל, לא יודעת, צורה? צורה, כן, יותר מוחשית, יותר ריאלית? אני חושב קודם כל זה היה דרוש את ההסכמה שלך, כאילו, כי לא יכלתי, אי אפשר שאני אעשה את זה לבד, זה אמור להיות מסע משפחתי. אז התחלתי להציע לך את הרעיון, ולדבר איתך על הרעיון, ולהציף את זה, ולדבר איתך הרבה, אני חושב, על הלא, למה את לא תעשי את הדבר הזה. והעלינו את זה ופתחנו ודיברנו, ובטח תגידי עכשיו למה לא, איפה זה פגש אותך. ובסופו של דבר, מה שקרה זה שהסכמנו לצאת לחודש לתאילנד, רק קופנגן חודש, בשביל לבדוק. אחרי שגם שמענו מאנשים שגרים שם, שאחד החברים שלי, אמיר, לצורך העניין, שדיברנו איתו, בטלפון, לפני שנסענו לחודש הזה, גם דיברתי איתו, ושמעתי שהוא גר שם, אז התחלתי לשמוע קצת, להתעניין. לרחרח. כן, ואגב, לפני זה גם חקרנו על קוסטה ריקה, פתאום נתקלתי באיזה סרטון ריל של קהילה בקוסטה ריקה, ואיך הם גרים שם, ואיך הם חיים, וזה הגניב אותי. אז גם שם פתאום שמעתי איזה וובינר, ואז שפרתי לך על הוובינר, והתחלנו לקבל יותר מידע שנייה על מה זה אומר. קהילה, מה זה אומר, האם יש שם קהילה, האם יש שם פתרונות לילדים, כמה עולה שם. אתה יודע, עכשיו שאני נזכרת, אני חושבת שזה בכלל התחיל מאיזשהו רעיון לנוודות דיגיטלית. זאת אומרת, זה התחיל בכלל מאיזשהו רעיון שאתה הבאת, לבוא נהיה נוודים דיגיטליים. משפחה. זאת אומרת, כן, בוא נהיה משפחה שנודדת ממקום למקום. נכון, זה קונספט שממש הגניב אותי. שכאילו התחלנו גם לעקוב ולשמוע פודקאסטים על אנשים שמדברים על זה. ראינו שזה אפשרי באיזשהו מקום, שיש משפחה שעושה את זה. כן, יש זה לא כמה משפחה אחת, משפחות. כמה משפחות שעושות את זה. אז רגע, אם יש כמה משפחות שעושות את זה, כאילו, והם לא נראה לי שהם משפחות עשירות, כאילו, זה אנשים שאשכרה הקימו את המערך, את כל הסיסטם שתומך בהם בדבר הזה, וזה נשמע ממש מגניב, כמה חודשים במדינה הזאת, כמה חודשים במדינה הזאת. זה מעבר למגניב, זה פתאום מצאנו את זה, עונה לנו על הרבה, על כל מיני מטרות שהיו לנו, אם זה לצאת ממרוץ העכברים של העבודה, בית, משפחה, כאילו, הלופ הישראלי. כן, המרדף הזה, אחרי חומר, אחרי להספיק דברים, אחרי כאילו, והיה משהו שמאוד קסם לנו
לשחרר הכל, מהמם. שלא יהיה שום דבר בבעלותנו, נכון, מינימלי. לקחת בדיוק המינימליזם, גם משם זה התחיל, שנורא התחברנו על מינימליזם, מה שזה יכול לאפשר. ההקלה שזה נותן שאין לך דברים ברכוש שלך, ואתה יכול פשוט להתנייד בעולם עם מזוודות. זה פתאום מין תחושה כזאת. כן, מה? שזה אפשרי, כן. ושזה באמת רגע משחרר אותנו מהדבר הזה של... כאילו הרגשנו שאנחנו באיזשהו מקום בארץ, בישראל, כאילו במבוי סתום כזה, של איך יוצאים מהלופ הזה, של להרוויח כסף, ושהכסף הולך ומממן את המחיה, ובזה זה מסתיים. זאת אומרת, אתה לא חי, כן. אתה לא עם המשפחה שלך אפילו, אין לך זמן להיות עם המשפחה שלך, אתה עובד, מממן את הגן, מממן את הדירה, מממן את הרכוש, וזהו, זה מה שיש לך בחיים. זה כאילו מצב שהוא נורא כזה, היה מעייף ומתסכל באיזשהו שלב, ואמרנו, אוקיי, אנחנו חיפשנו איזשהו דרך מילוט. ואז באמת הגענו לרעיון של הנוודות דיגיטלית, והתחלנו כזה לדון בו, ואני יכולה לשתף כאילו מהמקום שלי באיזשהו שלב, אמרתי לך, כאילו, חזלש, לא יקרה. כי לא הצלחתי להבין איך עושים את זה עם ניקי. נכון. ניקי. אמרתי שמבחינתי, 5, 6, 7, 10 שנים הקרובות, היא עדיין בבעלותנו, ניקי זאת הכלבה שלה. ניקי זאת הכלבה, ומבחינתי, זאת לא הייתה אופציה. כאילו, כל עוד אין לה סידור, לנטוש. גם אם יש לה סידור, כאילו כל עוד היא לא באה איתנו, זה לא אופציה. נכון. כאילו, מבחינתי זה היה כמו, לא יודעת, כמו לשלוח ילד לאימוץ בשביל שאני אוכל להגשים את המטרות שלי. זה כאילו לא... וחוץ מזה, היו לך עוד כאילו, ואני יודע שהיו לך מלא, למה לא? אני חושבת שהיה עוד למה לא נוודות דיגיטלית, כי באיזשהו מקום זה הרגיש לי כאילו לקפוץ מאוד רחוק, כאילו מבחינת אזור הנוחות שלי, למקום של שאין לי כאילו את המקום שלי, להרגיש בית, כאילו מקום מסוים. זה משהו שחיפשתי. אז אני אומרת, אוקיי, אז אני עוברת מהמדינה שלי, שזה הבית שלי, 30-35 שנה, לשום מקום. זה היה כזה קפיצת מדרגה גבוהה מדי, ככה הרגשתי כאילו על עצמי, שלא הייתי עדיין מוכנה נפשית להתמודד עם דבר כזה. וזה הרגיש לי כאילו זה לא עכשיו. לא הקונספט של נוודות. נכון. לא נוודות, לא ככה, לא עכשיו. ואז זה כזה זז לו הצידה בצורה אלגנטית כזאת, ונשאר איפשהו פה, ברקע, של איזשהו רעיון שהיה לנו כאילו מתישהו. ואז... אז כן, התפצלה לשתיים. ואז הגיע 7 באוקטובר, שטלטל כמובן, כאילו, מעצם היותו מה שהוא, אבל פתאום אצלי לפחות, הרעיון הזה של רילוקיישן, מסע, מעבר זמנית, whatever, למקום אחר, פתאום הפך להיות אופציה לא כזאת גרועה. למה? אז אני חושבת שאצלי הסיבה ללמה לא, זה כי הייתי מאוד כזה מחוברת למדינה, מבחינה רגשית. בכל זאת, דור שלישי לשואה, אני גדלתי על אמונות של אין ארץ אחרת, ובחוץ, לא משנה איפה, זה תמיד גרוע יותר. זאת אומרת, קצת אמונות שמאוד מנוהלות פחד. בצדק. זה קצת משל הסרטנים כזה.
מה זה בשל הסרטנים? שכאילו יש את המשל שמספר על זה שדייג אוסף מלא מלא סרטנים, שם אותם בתוך גיגית ענקית. ואז סרטן אחד מנסה לצאת מתוך הגיגית, לברוח. ואז הם כולם אומרים לו, לא, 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 אל תברח, אל תברח, פה בטוח, אל תדאג, פה בטוח, בתוך הדבר הזה. עכשיו, הם לא יודעים מה יש אחר, הם לא יודעים באמת מה יש בחוץ. הם משערים שמה שיש בחוץ יותר מסוכן ממה שקורה בתוך הקלחת הזאת. אז כשהוא מנסה לטפס, הם באים, הם תופסים אותו, והם בכוח אפילו משאירים אותו, מנסים לשכנע אותו, וזה. ומה שהם לא יודעים, זה שעוד שעה הם כולם יהיו בסיר של מים רותחים במסעדה. אולי זה לא מה שקורה בהכרח בישראל, כאילו זה לא, לא לשם נגיע, אבל כאילו זה ממחיש עדיין את הרעיון של אנשים חושבים, מלמדים אותנו, ששמה בחוץ בהכרח פחות טוב ממה שקורה כאן, וזה בורות של הם לא יודעים באמת איך זה שם בחוץ. אז זהו, שבמקרה הזה אני דווקא לא חושבת, כי זה לא שהם לא יודעים, להפך, הם יודעים, כי הם עברו משהו, הם חוו משהו, ומהניסיון שלהם, הם באים ואומרים, הנה, אני הייתי בגולה, אני עברתי, אני יודעת מה זה שאין לי מדינה, אני יודעת מה זה להיות במקום שהוא לא המדינה שלי, של היהודים, כי אנחנו זה, אני הייתי נרדפת על ידי אנטישמים וכל הדבר הזה, וכאילו... את שמעת את זה מסבתא ברור, שלך? מה זאת אומרת? ברור. וההורים שלך? גם, זה מה שגדלתי עליו, שזה יותר מזה, זה אפילו כעס מצד הסבים והסבתות, על זה שבכלל יש חבר'ה צעירים, שבכזאת קלות קמים ועוזבים את המדינה. באיזו חוצפה אתם קמים ועוזבים משהו שאנחנו נלחמנו. מה זה נלחמנו? אנחנו הקרבנו את החיים שלנו, את החיים של המשפחה שלנו, בשביל שתהיה לכם מדינה, שמוגן, מקום מוגן, מקום שהוא שייך לכם, ואתם בכזאת קלות באים ואומרים, תודה רבה, שלום. אז מה השתנה לך בתפיסה? אז זהו, אז באמת, זה משהו שגדלתי ונורא האמנתי ונורא החזקתי בו בעצמי. ומה שהשתנה זה דווקא, פתאום ה-7 באוקטובר בעצם נתן לי סוג של קפה כזאת, שזה נורא הפחיד אותי פתאום, שאמרתי רגע, אבל הבטיחו לי שפה זה הכי מוגן. הבטיחו לי שפה לא תהיה שואה. הבטיחו לי שאין מקום יותר בטוח מזה. ניפצו לך את האשליה. והאשליה התנפצה, מבחינתי לפחות. כאילו מבחינתי זה פתאום רגע, אז כנראה שאין באמת דבר כזה מקום בטוח. לא פה ולא בשום מקום. כנראה שאף אחד לא יכול להבטיח כלום. בורא עולם יש אחד, כל אחד שיקרא לזה בשם, איך שנוח לו, אבל אם אני לא צריכה להיות פה, אני לא אהיה פה. וזה לא משנה איפה אני אחיה, איפה אני אגור, מה אני אעשה. אף אחד לא יכול להתחייב לביטחון האישי שלי. אף אחד. וזה מצד אחד ניפץ איזושהי כאילו אשליה, שכאילו גרמה לי להגיד כאילו, אז מה עכשיו? מה עכשיו? אם את זה אין לי, אז מה נשאר לי? מצד אחד. מצד שני, במקרה שלי הרגשתי שזה דווקא סוג של הייתה הנחת רווחה כזאת של, אז אני לא צריכה יותר להחזיק שום, לא יודעת, כאילו מין, איך אני אסביר את זה? זה אשליה שהתנפצה, אבל כאילו ממקום של התעוררתי, התבגרתי, כאילו הבנתי אוקיי, אז אין לך במה לאחז, את לא צריכה לאחז בשום דבר. כאילו, פה לא בטוח, שם לא בטוח, בשום מקום לא בטוח. כי אין דבר כזה בטוח. אז תשחררי בכלל את הניסיון. אז
בעצם אם אני מבין נכון, את אומרת שמה שהחזיק אותך בארץ לא לעשות, והסיבה ללא לעשות רילוקיישן, זה כי חשבת עמוק בפנים שזה לא בטוח להיות במדינה שהיא לא ישראל? חד משמעית. הפחיד אותי, פחדתי פחד מוות, מה זה אומר לחיות במקום אחר, בתור יהודייה. החזקתי בזהות הזאת של יהודייה שהסבים והסבתות שלה נלחמו בשביל שתהיה לי מדינה, יהיה לי את המקום המוגן והבטוח הזה. אז גם הרגשתי סוג של יורקת לבאר שממנו, איך זה נקרא? יורקת לבאר שממנה את שותה. כן. מצד אחד, לא מצד אחד, כאילו, חלק מזה היה זה, וחלק מזה היה זיו, התעורר. זיו התעורר. ואנחנו נמשיך אחרי שזיו יחזור לישון. אז מה שאני בעצם אומרת זה שהתנפצה לי האשליה הזאת, ש... שאני חיה במקום הכי בטוח שקיים, ובעצם מאותו רגע הבנתי שאני לא צריכה יותר להחזיק את האמונה הזאת, כי זהו, אין לה רגליים יותר, אוקיי? אני לא חיה במקום הכי בטוח בעולם, אני לא חיה, אין דבר כזה מקום בטוח. ושהאמונה הזאת, כאילו, איבדה את הבסיס שלה, אז משהו נפתח לי בעצם ביכולת להתחיל להיות מנוהלת מהחזון שלי ומהמטרות שלי, ולא מהפחדים שלי. אוקיי? זאת אומרת, פתאום הפחד הזה שהיה, כאילו, שהוא זה שהכתיב לי את הדרך באיזשהו אופן. זה לא, אגב, הוא לא היה הפחד העיקרי, כן? היה לי עוד פחדים שלא קשורים לזה, היו פחדים שקשורים לשפה, היו פחדים שקשורים לאזור הנוחות, ביטחון שלי והמוכר והידוע, וזה שאני לא יכולה להסתדר במקום אחר, לא עם האנגלית שאין לי. חוסר ודאות. חוסר ודאות, רחוק מהמשפחה, רחוק מהחברים. הנסיעה לשם, שזה סיפור מהתחת. בקיצור, אז התחלתי כאילו להבין שאוקיי, יש פה אוסף של פחדים, ואני רוצה להפסיק להתנהל מהם. אני רוצה להתחיל לחיות את החיים שלי מתוך, כאילו מתוך המטרות שלי ולא מתוך הפחדים שלי. כן. ושם זה נפתח לך. אז בדיוק, שם זה נפתח לי. ממש כמו מסע פסיכדלי. פסיכדלי. זה מצחיק, אני כל הזמן אומרת שמסע רילוקיישן הוא מתחיל מרגע ההחלטה. ולא שמה החלטת שזה הולך לקרות? שמה הסכמתי לאפשרות. אוקיי. כן, כן, הסכמתי לאפשרות, הסכמתי לצאת למסע. למסע של בדיקה, של התכנות, של להתמודד עם איך מספרים למשפחה דבר כזה, איך מספרים לחברים, איך נפרדים מהמוכר והידוע. כן. איך מספרים לירין, איך הוא יקבל את זה, איך מתכוננים לדבר כזה. איך מתכוננים, כל ההכנות, זה כאילו, זה סיפור מהתחת. מלא דברים. מהרגע שבעצם הסכמתי לבחון את הדבר הזה, אני ניסיתי להבין עם עצמי, האם אני מוכנה בעצם להיות לך שותפה לדרך של מה שזה מצריך. כי זה לא רק להגיד, אוקיי, סבבה, תקנה לי כרטיס, אני באה. לא. יש פה דרך שצריך לעבור. יש פה מסע שלם של, עוד פעם, של בירוקרטיות, של הכנות, של הכנה מנטלית ורגשית, ולמכור דברים, ולהרוס דברים, ולהבין מה, מי, לאן פנינו. זה צריך מוכנות מאוד מאוד גבוהה לדבר הזה, וניסיתי להבין עד כמה אני באמת מוכנה ובשלה לעשות את זה. אני חושבת שבאופן טבעי הצלחנו הרבה בזכות היכולת שלנו לתקשר, ולהבין גם פחות או יותר כל אחד מה הצד החזק שלו.
קצת כמו בחתונה, כזה, מי אחראי על מה ולמה. כן. אתה טוב במוזיקה, אז אתה תהיה אחראי על המוזיקה. אני טובה כל השאר. בעיצוב, בזה, בחירת סמלה, זה התפקיד שלי. כאילו, אז מאוד היה לנו יחסית ברור, כן. אה, חלוקת התפקידים. בדיוק, חלוקת התפקידים, וכל אחד גם כאילו הסכים לקחת על עצמו את החלק שלו. אני חושב שאני הייתי מאוד מופתע מההסכמה שלך, כאילו זה היה כזה מין, מה? האישה שאמרה לי לפני כמה שנים, ואגב לא אמרנו את זה, את לפני כמה שנים אמרת, נזכרנו בזה כן. לפני כמה ימים, את לפני כמה שנים אמרת, אין סיכוי שאת רואה את עצמך כאילו חיה בחול. ואז אני אומר לעצמי, רגע, זה לא פעם ראשונה שיש לך איזשהו שיפט של הפרדיגמה, כאילו על איך את מסתכלת על החיים ומה אפשרי בשבילך, אבל זה היה כאילו באמת חתיכת מהפך, שאמרתי, וואלה, מגניב. וואלה, יש לי פה מישהי שהיא לא פריירית, כאילו, היא מוכנה לשבור את המוסכמות שהיא הייתה בטוחה שחקוקות בסלע כאילו אצלה, וזה רק הראה לי, זה נתן לי השראה לכמה אפשר להיפתח, כשהמיינד שלנו נעול על איזשהו רעיון, קונספט, אנחנו בטוחים שזה לא, זה לא. כמה הדבר הזה גם הוא שביר. זה הזמנה לכל מי ששומע, להבין שאם יש לכם כאילו איזשהו, אם לאשתך יש איזשהו בלוק מחשבתי שאין סיכוי, גם זה שביר. אני חושבת שגם זה לראות גם את הדברים החיוביים שיש בכל דבר הגרוע מכל. כי אפשר להסתכל על השביעי באוקטובר כדבר הגרוע מכל, אבל בגלל העוצמות שלו, אם הוא גרם לערעור כזה של כזאת אמונה חזקה שהחזיקה כאילו חיים שלמים להתרסק, שוב, בקטע טוב אני רואה את זה, כי זה התרסק ממקום של, הייתה פה אשליה שהתרסקה, לא היה פה משהו אמיתי להאחז בו, זה אשליה. וזה כאילו כמו, אתה יודע, זה התעוררות, זה כמו לא יודעת. מה זה התעוררות? התעוררות זה כשאנחנו היינו שבויים באיזשהו קונספט שגילינו שהוא, וואלה, אין לו אחיזה במציאות. כן. ויש אופציה של לחיות ללא הקונספט הזה, ועם הקונספט ההפוך לחלוטין, גם אפילו, זה אפשרי. כן? גם הקורונה הייתה סוג של הזדמנות לניפוץ אשליה, שיש כזה דבר, כאילו, עבודה קבועה, להיות חופשי, להסתובב בחוץ, וזה כאילו, המציאות כאילו פשוט מביאה לפתחנו את המקומות האלה, לדעת שכל עולם התופעות הוא בסוף תופעות זמניות ומשתנות. ואיך המערכת יחסים שלנו עם התופעות האלה. הזמנה לבחון את הדברים שאנחנו בטוחים שהם ככה. ואני חושב שזה מסר מאוד מאוד חשוב לצאת איתו מהפרק הזה. לבוא ולבחון שנייה את המוסכמות הגרנדיוזית האלה שאנחנו בטוחים, לא, את זה לא. רגע. אולי כן. או זה גם זה לא, וגם זה לא אפשרי עבורי. כן. זאת אומרת, הרבה דברים שאנחנו חושבים שאנחנו לא מסוגלים או לא אפשרים עבורנו, גם שם הרבה פעמים כאילו מתגלה אם רק ניתן רגע הזדמנות. מקסימום כן. נצליח. ואני חושב שגם לדבר, אני חושב שבסופו של דבר, גם לא קיבלתי את הלא שלך כמשהו שהוא מוחלט. אני הרבה שאלתי אותך, כאילו, תסבירי לי שנייה איפה זה פוגש אותך. כאילו, אם תעברי לחול, מה זה מציף בך? כאילו, מה יקרה לך? כי, מבינה? ואז כשהעלינו את זה על השולחן, והיית מוכנה לדבר על זה, אז יש מקום שנייה לראות, אולי גם פה יש אפשרויות אחרות שאת עדיין לא רואה. נכון, אבל אתה מדבר על המקום שבו הייתי מוכנה לדבר, אבל היו הרבה שנים שלא הייתי מוכנה לדבר, שזה היה מבחינתי קו אדום. לא מדברים על זה, מבחינתי אתה רוצה לעבור, בוא נחתום גירושים ונעבור הלאה. אבל גם זה לא משהו מוחלט בסופו של דבר. ברור, אבל באותו רגע בעצם כשאין עם מי לדבר, כן. אז כאילו לא הייתה לך ברירה אלא באמת
כאילו, השינוי פרדיגמה, כן, בסופו של דבר בא מחוויה ישירה שלך אל מול המציאות, ושיעור שבחרת להקשיב לו ולעבור אותו. והשאלה שלי היא כאילו, אז פתאום את הרבה אומרת היום שאת רואה את המעבר הזה כהתפתחות, נכון? כפלטפורמה להתפתחות. את המסע, אתה מתכוון? כן, את המסע. אז השאלה שלי היא, האם זאת הפרדיגמה החדשה שסיגלת לעצמך? כאילו, אם רילוקיישן זה לא, כי זה מפחיד וזה הכל וזה, אולי זה עבר לכאילו, לא חד רילוקיישן, סליחה, משמעי. מסע עבר למה? כן, בעצם זה בדיוק המקום הזה של יש לי מטרה היום בחיים, כמה מטרות, אבל מטרת על כזאת, זה לממש את התכלית הקיום שלי, כמו שאני רואה אותה נכון להיום, וזה התפתחות שלנו, תודעתית, והיכולת שלנו בעצם כל הזמן להיות בנתינה ובשירות, אוקיי? זה שני קווים שמתנגשים, שכאילו מקבילים, הולכים ביחד. וראיתי בעצם במסע הזה את האפשרות לחבר את שניהם, שזה גם הזדמנות בשבילי לשבור עוד חומות, עוד אמונות, עוד פחדים, עוד לחזק את החוסן הרגשי והמנטלי שלי, אל מול האפשרויות שזה יפתח בפניי. המקום הזה והפעולות האלה, אוקיי? אם זה להיות יותר מחוברת לטבע, אם זה להיות יותר ממוקדת בהתפתחות שלי, כדי שאני אוכל להיות בנתינה ובשירות. לצאת מהמרדף בסוף. כן. מה אפשר לך כאילו לבוא ולהסתכל ככה על החיים פתאום ולהגיד, וואלה, יציאה מאזור הנוחות שהולכת לקרות במסע הזה, לא כל כך מפריע לי כבר. כאילו גם זה גם כאילו איזשהו שינוי, שאת אומרת כאילו, עם כל מה שזה יביא איתו, וואלה, יש לי מסוגלות להתמודד עם זה, כי הרבה אנשים כאילו באים ואומרים, וואלה, לא בטוח שיש לי את היכולת להתמודד עם כל מה שזה יביא איתו, כל הקיבוצים האלה, כל החוסר נוחות, כל הדברים, כאילו לא כולם הם כמוני. אבל את, למרות שידעת שזה הולך להיות קשה, היה לך יכולת איזשהו משהו שאפשר לך לבוא ולהגיד, לא משנה מה יגיע, אני אדע להתמודד עם זה. נכון? אני חושבת, אבל זה השינוי תפיסה שקרה הרבה בעקבות כאילו מה שלמדנו לאחרונה, על החיים, על מה זה החיים, מה התפקיד שלהם, מה המשמעות שלהם. אני חושבת שאם שנים חייתי באיזושהי תחושה שהחיים הם כאן בשביל שנהנה, אז זה מה שהשתנה. החיים הם לא כאן בשביל שנהנה. החיים הם כאן בשביל שנתפתח, אוקיי? החיים הם בית ספר. אז רגע, אז מסע כזה הוא לא בשביל ליהנות? כאילו, ככה ראית את זה? המסע הזה לא יהיה בשביל ליהנות, הוא יהיה בשביל להתפתח. נכון, זה התפקיד שלו. התפתחות מביאה איתה גם כאילו את החלקים של ההנאה, וגם את החלקים של הלא נעים. נכון, כמו החיים. בדיוק. החיים הם החיים. ובאמת חיפשתי שוב, איך אני, זה התחיל, זה בא כאילו לחיים שלי כאיזשהו רעיון. ואם זה בא כאיזשהו רעיון, מבחינתי זה לא סתם פה. אוקיי? יש לזה תפקיד, יש לזה משמעות. יש לך הזדמנות להתמסרות לזה. בדיוק. כל מה שזה יביא עם זה. יש איזה ספר שאני מאוד אוהבת של ירין, שנקרא מה עושים עם הזדמנות. זה ספר מתורגם, אבל שורה התחתונה, מה עושים עם הזדמנות? קופצים עליה. תופסים אותה חזק כי אנחנו לא יודעים איזה דברים נפלאים זה יכול להביא. בדיוק, בדיוק. וזה מה שזה. זו הייתה הזדמנות שהחלטתי שאני הולכת אליה, וכאילו ראיתי שלא משנה מה, אין אופציה, כאילו רע לא יכול לצאת מזה. לא משנה מה. גם אם אני אסבול, רע לא יצא מזה. הסבל הוא כבר לא משהו רע. בדיוק, כי הסבל הופך אותי לחזקה יותר, הסבל הופך אותי לעמידה יותר, הוא שם אותי במקום שבו אני יכולה לגלות דברים חדשים, לחקור דברים חדשים, ללמוד דברים חדשים, כאילו... נייס.
טוב, אז הנה זווית של להסתכל על למה לעשות מסע כזה, רילוקיישן כזה. כי אנחנו קצת שונים בנוף מהרבה אנשים שיוצא לנו לפגוש. כן. הרבה אומרים שכאילו הם פה במסע, אבל יש לנו את הזווית הזאת שלנו על המהלך הזה. אולי יש כאלה שהתחברו לזה יותר, אולי יש כאלה שהתחברו לזה פחות, ואולי זה יכול לפתוח לאנשים אפשרויות של, וואלה, לא ידעתי שאפשר לעשות את זה ככה, מהמקום הזה. ולמה הם יכולים כאילו לצפות בשיחות הבאות שלנו? מה אנחנו עוד הולכים לשתף? אז שוב, הייתי באמת רוצה לשתף את המסע שלנו פה, מה זה מאפשר לנו המקום הזה, למה זה מאפשר את מה שזה מאפשר, ובכללי, איך אנחנו, עם הכלים שיש לנו היום, איך אנחנו מתמודדים נכון. עם הכאבים שזה מציף, עם התחושות, עם האתגרים. העבודה, הילדים, זוגיות, השיעורים המטורפים שקורים פה, כאילו כל הזמן יש פה. כן, כן, זה כמו סיר לחץ של... כן, אנשים חושבים שבאים לקופנגן להיות עם יד אל השמיים, רגל על לא יודע איפה הוא אומר, אבל כאילו, זה לא שם. זה מגיעים לפה זה לא מנוחה. יש פה אילוץ לצאת עוד מאזור הנוחות, כאילו, עוד להתפתח. נכון. עוד לשאול שאלות. וזה כיף שיש פה גם הרבה אנשים, כאילו, באותו ראש פחות או יותר, שאפשר גם לדבר איתם, ויש פה אנרגיה כזאת במקום הזה. כאילו, אנשים באים לפה להתפתח, אנשים לא באים פה... נכון, אגב, גם אם רוצים וגם אם לא. יש תחושה שגם מי שלא מקבל פה את הכאפה בסוף. נכון. אבל בסדר, כל אחד והמסע שלו. טוב, אז אנחנו מזמינים אתכם להמשיך להאזין לפרקים הבאים, ואם משהו פה דיבר אליכם, יש שם שאלות, אז תכתבו לנו. יאללה. תודה.